טוב חברים, היום אני אלמד אתכם איך לשחק עם כלב. אז יש לי פה כלב ואנחנו נשחק איתו. אז שלב ראשון אפשר ללטף אותו. כלב הזה מאוד שקט משום מה, הוא לא אוהב לדבר הרבה, אבל הוא מאוד אוהב שמלטפים אותו. שלב שני, אפשר להרים אותו וללכת איתו גם, ככה לעזור לו ללכת, הוא קשה לו כבר בגיל שלו. ושלב שלישי, אפשר פשוט לזרוק לו חפצים שיביא. בבקשה, נגיד אני אזרוק לו את זה, ואני אגיד לו תביא רקסי, תביא. טוב, נראה שהוא לא במצב רוח היום, הוא קצת מדוכא כי חברה שלו עזבה אותו. אז זהו.